אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, סודותיי בשירים, בהגשת דודי קלפרין, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והאזנה באתר, בפייסבוק וביישומון. ערב טוב וברוכים הבאים הצופים והמאזינים, ושלום לנמצאים באולפן, שלום משה, הטכנאי שהעביר לנו את השידור, המפיקה הדגנית, והאורחת שלנו הפעם, דוקטור עדינה בראל, סופרת, מרצה וחוקרת ספרות יידיש ועברית ממושב ניר ישראל. שלום עדינה. שלום רב. אנחנו כרגיל נפתח את התוכנית עם השיר סודות שהלחין אוהד חיטמן ועיבד גיא ויינגרטן. שוב הרוח מסגיר סודותיו לענפי העצים. המיקרופון שלי פתוח? לפעמים הוא לוחש מילותיו לעתים מעצים. חוויות שעבר בישם או נופים לפחות, סיפורים של איקט ורשם מארבע רוחות. נאורים שעוד טרם פרקם אל מולו מתייצבים, אנשים שפגש בדרכם בשבילים עצובים, מפגשים מזדמנים שהפכו לאלפי אהבות, איסורי מציאות שתפכו וסופם אכזבות. ואני מזין איך המיית ענפים מגלה לאוזניי הסודות שאפים. אם אותם יחרטו לעולם לא אדע, והרוח שלי תאבד את סודה. שוב הים מגלה סודותיו לצדפים שבחוף, מלחש עליהם בגליו לעתים גם יקצור. על ספינות עמוסות מלאכים או שחפים שחגים, ממתיק שמימיו מלוכים מזעת דייגים. ואני מאזין איך המיית הצדפים מגלה לאוזניי הסודות הצרופים. אנחנו נתחיל ברשותך בסיפור המופלא של העלייה המשפחתית. את יכולה לספר לנו קצת על הסיפור הזה? סבי, לייב רוטשטיין, חי בעיירה שנקראת סוסנוביץ' בפולין. הוא היה בעל נכסים, היה לו בית חרושת לשוקולד וסוכריות, אבל בשנת 1939 הבן הבכור שלו נפטר, והוא נכנס לדיכאון והחליט שהוא רוצה להחליף אווירה, והחליט להביא את המשפחה שלו לארץ ישראל. אבל כיוון שהוא לא ידע מה קורה בארץ, הוא רצה לעלות לפניהם, להכין פה בית ומשרה בשבילו. הוא הצטרף לעולים שהגיעו באונייה פריטה. אונייה פריטה. האונייה פריטה, רובם, רוב העולים, 850 מעפילים, היו מתנועת ביתר. אז ברשותך, אולי נראה באדיבותו של משה את האונייה פריטה. אז אני אגיד, אוקיי.
הם יצאו מקונסטנצה והיו צריכים להגיע לנמל תל אביב, אבל הבריטים לא נתנו להם לרדת, והאונייה שטה 6 שבועות בים, עד שבסופו של דבר הגיעו לנמל תל אביב. זה היה ב-22 באוגוסט 1939, כלומר כשבוע לפני פרוץ המלחמה בפולין. והוא הגיע לנווה צדק, ואז הסתבר לו שפרצה המלחמה, ואשתו סבתי, והילדים שלו נשארו בפולין. הוא חיכה שם בנווה צדק, אני אגיד לכם אפילו באיזה בית, בכניסה לסוזן דלל, שפעם זה היה בית ספר לבנות, יחיאלי, שלמדתי שם גם, יש בית שעליו יש הפסיפסים של הסופרים ומייסדי העיר, זה הבית שסבא שלי ישב וחיכה שם, לא ידע מי נספה ומי ניצל. בסופו של דבר ב-1945, אמי, הבת היחידה שלו מבין 5 הילדים, הגיעה. היא הגיעה עם אבא שלי שהכירה שם בסוף המלחמה, ופה הם התחתנו בחצר בנווה צדק, ואני נולדתי אחרי שנה ב-1946. אבל זמן גרתם בנווה צדק? בנווה צדק גרנו עד שהייתי בכיתה ב'. ואחר כך? ואחר כך עברנו לגבעתיים. ובגבעתיים גרנו כל הילדות והנעורים שלי בעצם, עד הצבא בעצם בגבעתיים. נשמע כמו הצולה של תנועת העבודה. כן, אפשר להגיד. בכל אופן, אבא שלי היה חבר קואופרטיב הארגז, שבאמת היה קואופרטיב הסתדרותי. איך לא? ואני הייתי כמובן בתנועת הנוער העובד, בקן בורחוב, ואחר כך גם הלכתי לנחל עם הגרעין שלי, גרעין שקמה. שהלך לאן? השלמנו את קיבוץ ארז. הגענו להכשרה לחצי שנה בנחל עוז, ואחר כך הגענו לאחזות גרופית. היינו הגרעין השני באחזות, ואני המתחם, הייתי אקונומית שם של הגרעין. הלשינו עלייך שעברת קורס מיוחד בשביל זה. עברתי קורס אקונומיה באמת בפיקוד הנחל ביפו. והרעבת את כולם? ולא הרעבתי, אפילו כשאלוף הפיקוד בא, הוא אמר שהוא עוד לא היה בבסיס שעשו ממנו אוכל כל כך טוב מהפרודוקטים הצבאיים. אז ככה שהחברות שלי ואני היינו הבשלניות, והיה נחמד שם בגרופית במדבר. אוקיי. בואי נחזור בבקשה לאווירה בבית. אוקיי. סבא שלך מדבר איתך? הסבא שלי מדבר איתי יידיש. עכשיו, ההורים שלי, שניהם דיברו פולנית ביניהם, כדי שאני ואחי לא נבין, אבל כמובן שאיתי הם דיברו יידיש, אבל אני עם סבא תמיד דיברתי ביידיש, ולכן אני יודעת יידיש, וזה עזר לי אחר כך, אני הודיתי לו כל חיי. איך זה עזר לך? מה שאני רוצה לדבר אולי קצת בנושא של השואה, אמא שלי הייתה במחנות עבודה, ואבא שלי היה באושוויץ, באמת בגיהנום הגדול, אבל דווקא הוא לא דיבר בכלל. הוא לא סיפר שום דבר. וכשהייתי מבקש ממנו שיספר, אז הוא אמר, לא, פעם אני אכתוב על זה ספר. לעומת זה, אמא שלי דיברה ודיברה ודיברה, מאז שאני זוכרת את עצמי, היא הייתה מספרת לי והייתה משלבת את הסיפורים בחיי יום-יום. למשל, כשהיא שלחה אותי להחליף משהו בחנות ולא רציתי, אז היא אמרה לי, מה את מתביישת? אנחנו במחנה לא פחדנו מהמשגיחות הגרמניות וכל זה. בקיצור, שמעתי המון המון. וכל השנים מאוד רציתי לנסוע לפולין, לראות את מה שהיא סיפרה וגם את מה שהיה לפני. ודי חששתי, פחדתי שאני שם בגלל הזיכרונות של השואה, בית השתונות וכל זה. והזדמן לי לנסוע בפעם הראשונה לפולין ב-1990, כשהייתי מורה ומחנכת בבית ספר כפר סילבר, ויצא משלחת נוער. אז אני יצאתי כמורה מלווה, ובאמת זה הוכיח את עצמו. הצלחתי באמת
כמו שאומרים, לצלוח את החוויות האלה הקשות במחנות. וזה ממש גרם לי לעוד איזשהו שינוי. כשהיינו בבית הקברות בוורשה, עמדתי שם וראיתי את הקברים של רחל קמינסקה, השחקנית, אמא של לידה קמינסקה, של הסופרים פרץ ואנסקי, של הבונדיסטים, של הציונים. ואז עלה בדעתי, עלתה בדעתי התפיסה הזאת שהקהילה היהודית בפולין הייתה כל כך הטרוגנית, והיו שם חיים כל כך עשירים, והם תרמו המון גם למדינה הפולנית. אז החלטתי שאני כותבת את הדוקטורט על החיים, על נושא שיראה את החיים היהודיים בפולין בין שתי מלחמות העולם. אבל ברשותך, עדינה, הדוקטורט שלך מונח פה על השולחן. כן. אב קרס, כמו שנאמר. אנחנו, לפני שאנחנו מגיעים לדוקטורט, כמה שאני זוכר, מתחילים בתואר ראשון ובתואר שני. נכון, אוקיי. אז אם את יכולה לספר לנו קצת על המסלול, לפני שהגעת לדוקטורט, שעליו נדבר כמובן. התואר הראשון שלי הוא בספרות ומקרא מאוניברסיטה תל אביב, ושם גם עשיתי תעודת הוראה. והתחלתי להיות מורה בבתי ספר תיכוניים, בבית ספר תיכון. אחר כך רציתי ללמוד לתואר השני, וחשבתי על ספרנות, כי רציתי אולי קצת להתעברר מההוראה. אז הלכתי, נרשמתי לאוניברסיטה בירושלים, ולמדתי לתואר שני בספרנות, וסיימתי אפילו בהצטיינות, אבל לא הייתי אף שעה בחיי ספרנית, חזרתי להוראה. אני חושב שהחמצת הרבה בעניין. כן, אבל הספרנות, הלימודים האלה מאוד עזרו לי אחר כך בדוקטורט, למצוא חומר, לאתר חומרים, להתמודד איתם ממש, זה ממש עזר לי מאוד. אוקיי, החלטת פתאום לעשות דוקטורט? הרי עסקת הרבה שנים בהוראה, בהרצאות. נכון. אז קודם כל אני תמיד אוהבת לחדש, אני אוהבת חידושים ולהתפתח. אז נראה לי באמת סביר ללמוד לדוקטורט, והדוקטורט הזה הביא אותי באמת לפגוש אנשים ולעולמות שלא יתוארו. אני, קודם כל אני אגיד מה הנושא של הדוקטורט. אוקיי, אז ברשותך, אני מחזיק ספר. כן. שנתת לי אותו קודם ואמרת, זה הדוקטורט שלי. נכון. אני לא אלאה את הצופים שלנו במשקל שלו ובעובי שלו, אבל הכותרת שלו זה בין העצים הירקרקים. עיתוני ילדים ביידיש ובעברית בפולין, בין השנים 1918 ובין 1939. אוקיי. אז סליחה, דינה, איך בן אדם מן היישוב מגיע לרעיון הזוי הזה לחפש עיתונים, ואיך עשית את זה? אוקיי. אז באמת, כיוון שאני תמיד, גם אני סופרת לילדים ולנוער, על זה, אנחנו עוד נגיע לזה, כמובן. כיוון שאני סופרת לילדים ולנוער, וכיוון שפולין עניינה אותי, אז החלטתי לשלב את שני הדברים, והחלטתי לכתוב, התחלתי לחפש חומר. הייתי קודם בארכיון החינוך באוניברסיטת תל אביב, ומצאתי שם עיתונים בעברית, שיצאו לאור בפולין, עולמי, עולמי הקטן ועולמי הקטנטן. זה השמות של העיתונים? כן, לפי גילים. לנוער עד לצעירים. ובמקביל, אמרתי לך שאני אוהבת חידושים ולהתרענן, במקביל, באחת החופשים, נרשמתי לקורס בקיץ באוניברסיטת תל אביב, של לימוד יידיש במשך שבועיים. הגעתי לשם, הסתבר שאוצר המילים שלי, כמובן בזכות הסבא שלי, מאוד גבוה, עשיר, ותוך יום-יומיים לומדים לקרוא ולכתוב יידיש, כי זה עם A עם עין, ו-O עם א' קמץ, ו-A עם א' פתח. ואז אמרה לי מישהי, את יודעת, יש המון חומר ביידיש. אז נסעתי לספרייה הלאומית בירושלים. ומאז גורלי נקשר במקום הזה,
זה פשוט ביליתי שם שעות וימים, ומצאתי שם עיתונים ביידיש של הבונדיסטים. להזכיר לכולם שהבונדיסטים היו התנועה אנטי-ציונית. התנועה לא ציונית, הם דגלו בזה שהיהודים צריכים להישאר בגולה ולהתקיים בין, ולהשתלב עם התנועה, תנועת הפועלים העולמית. וכמובן שרשת תרבות העברית הייתה מאוד ציונית. מה שמעניין, אז זה בסוגריים, אם יש לנו זמן, לשניהם הייתה אותה מטרה בחינוך. שהילד היהודי יגדל, יפתח את הכוח הפיזי שלו, יגדל לעבוד ויאהב את הטבע ואת הנוף. כלומר, אלה מתרבות רצו שהילד יהיה חקלאי בארץ ישראל ושומר. ואלה מהבונדיסטים רצו שהוא ישתלב עם הפועלים. ואז שאלת המחקר שלי הייתה, אני עשיתי השוואה בין העיתונים של הבונדיסטים ביידיש לבין העיתונים בעברית. והשם הזה, העיתונים ביידיש, כתוב פה שזה מ-1918, אבל היה עיתון אחד, גרינין כבי מלאך, שזה עצים קטנים ירקרקים, שהתחיל אפילו ב-1914, זאת אומרת, בעיצומה של מלחמת העולם הראשונה. כן. אז אני אספתי, הייתי בפולין 3 פעמים, כל פעם חודש, כדי למצוא חומר. הייתי פעמיים בוורשה ופעם בקרקוב, וגם הייתי בארצות הברית, בארכיון איבו, שאני לא יודעת אם יש עכשיו זמן להסביר מהו, ומצאתי 600 עיתונים בעברית וביידיש, צילמתי את כולם, עמדתי שעות על יד מכונת הזירוקס, וצילמתי את כולם, ויש לי את כל העותקים בבית, וזה פרי המחקר שלי, ובאמת יש לי פשוט חוויות אדירות מהמפגשים שפגשתי תוך כדי המחקר, וכמובן הכל תוך כדי הוראה. אז כבר הייתי מרצה במכללה האקדמית אחווה, אז במקביל גם עשיתי דוקטורט וגם לימדתי. אוקיי, אבל בשביל להכניס ליריעה הקצרה שלנו את כל העשייה שלך, אנחנו צריכים טיפה להתקדם. וכתב ספרים, ולא מעט ספרים. נכון. איך זה התחיל בכלל? איך זה התחיל? זה התחיל, קודם כל, אבא שלי, אבי זיכרונו לברכה, תמיד אמר לי, הוא מאוד דחף אותי ללמוד ולדעת. הוא תמיד היה אומר, הכל כתוב בספרים. וסיפרתי לך שהוא היה חבר קופרטיב הארגז, שם הייתה ספרייה, הוא היה כל פעם חוזר, הספרנית נתנה לו ספרים בשבילי. שאלתי פעם מי זה נפוליון, בערב קיבלתי ספר על נפוליון. ואבא שלי תמיד אמר לי, את צריכה לכתוב ספר. אבל היה איזה מקרה מיוחד שגרם לך לכתוב ספר. אז זה היה כשהייתי בהיריון שני שלי, הבן הבכור ניר היה בן 4, ויום אחד הוא ניגש אליי והוא אומר לי, לא נורא שיהיה לכם ילד זרבי. ואני הבנתי שהוא מאוד חושש למעמד שלו במשפחה, כשיהיה תינוק במשפחה, ובעצם זו הבעיה של כל הילדים כשהאימא שלהם בהיריון. ואז שכבתי בלילה וחשבתי איך באמת לכתוב ספר ילדים שיסביר לילדים שהמקום שלהם במשפחה מכובד ושההורים אוהבים את כל הילדים וכולי. ואז זה הספר הראשון שיש לי פה את הצילום של הכריכה שלו, תינוק חדש במשפחה. מה עשיתי איתו? זה היה, מה עשיתי איתו? כתבתי. לא ידעתי בכלל איך מוציאים לאור ספר. ידעתי שהסמכות הידועה בספרות ילדים זה אוריאל אופק, החוקר והסופר. הסתכלתי בספר טלפונים, הרמתי אליו טלפון, ואמרתי לו שכתבתי ספר, הוא לא הכיר אותי ולא שום דבר. זה אומרים ביידיש החוצפה, נכון? ממש. הוא אמר, תשלחי לי. הכנסתי את כתב היד למעטפה, הדבקתי בול ושלחתי לו. ואז אחרי יומיים הוא מתקשר אליי והוא אומר לי בטלפון, אני
מפנה את הכתב יד הזה להוצאת אופר. אני פשוט רעדתי מאושר ולא האמנתי למשמע אוזניי, ואז הוא שואל אותי איך לקרוא לספר. אז אמרתי, תינוק חדש במשפחה. וזהו, ויצא הספר, ואני עד היום, גם בפעוטונים, בכל המקומות, משתמשים בו לנושא המשפחה. כתבת את זה, יצא לאור, ואחרי זה כתבת אחרי עוד. אחרי זה כתבתי את המכנסיים של סבא, שזה גם אתה לא מכיר. הנה, תצטרכי להצטמצם ולהגיד לנו כמה, כי אני יודע שיש 22 ספרים. אז אני אגיע לספר. אתה רוצה על טקסי? אנחנו תכף נגיע, אבל... אז כתבתי בקיצור, כתבתי 22 ספרים לילדים ולנוער, וספרי מחקר, שלושה ספרי מחקר, אחד מהם זה, וכמובן המון המון מאמרים בכתבי עת מדעיים. אוקיי, עכשיו אנחנו נגיע לפינה שלנו. אוקיי. ולפינה שלנו, ופה אנחנו עושים שינוי אווירה לגמרי, למרות שזה מופיע גם בספר. כן. וקראנו לה... הסוד שלי, או מה הסוד שלך? הסוד שלי. ואת ביקשת סוד מיוחד במינו, ואנחנו, משה, אנחנו נבקש להראות את התמונה הראשונה. את התמונה הזאת? כן, כן. אוקיי. אז ספרי לנו, שמשה יעלה לנו את התמונה, אנחנו נוכל לשאול אותך, מה אנחנו רואים בתמונה? ובכן, זה משה וקס, טקסי, שגר בגבעתיים, ואנחנו היינו חברים בכיתה י' ב'. הוא לא יצא איתנו לנחל, הוא למד באורט 5 שנים, לכן הוא נשאר עוד שנה והתגייס לשריון שנה מאוחר יותר. הוא נהרג במלחמת יום הכיפורים, ממש ביום הראשון ברמת הגולן. שמחבר אותנו לימים האלה. ומחבר אותנו לימים האלה, בדיוק לפני 50 שנה. אז שנינו היינו נשואים כל אחד, והוא השאיר ילדה בת שנה וילד בן שבועיים. ואז אימא שלה, אימא שלו, כן, באתי להורים שלו, ואימא שלו ביקשה ממני לכתוב ספר עליו, אבל שלא יהיה ספר זיכרון. ספר שאפשר יהיה לפתוח ולקרוא בו. כרגיל אצלך, עמדת במשימה. עמדתי במשימה. הספר נקרא, קראנו לו טקסי. הכינוי טקסי באמת הוא היה ידוע. וזה זכה באמת, קודם כל זה זכה להמלצות של משרד החינוך, וביקורות היו מעולות. ביקורת אחת כתבה ספר זיכרון שהוא ספרות יפה. אוקיי. אז אמרתי, הרווחתי את... בהחלט, ואנחנו נבקש ממך אולי לקרוא לנו שיר מתוך הספר הזה. זהו, עכשיו... שמדבר בעצם על יותר מטקסי. נכון. הספר הזה הוא היחיד שכתבתי שיש בו שירים שלי. אז בואו נראה, משה ישים לנו את זה על המסך בבקשה. כן, צברית מצויה. אז בואי תקריא לנו את השיר. ויש פה שירים על משפחה, על השואה וכולי, ושיר אחד גם על מה שקשור לטקסי ולעוד חברים שנהרגו. אני קוראת אותו. בערבים הייתי שווה עם החבר שלי משה וקס, ומתעכבת בכניסה לבניין בקומה הראשונה. שוחחנו וצחקנו והתנשקנו, קשה היה להיפרד. על פנינו חלף זוג נוסף, יקי זמר ליווה את פנינה אל ביתה בפינת הרחוב. ולבסוף, מאוחר מאוד, לאחר הפרידה, הייתי עולה הביתה. ובדרך, בקומה השנייה, היה שלט על דלת, בית אריה. משפחה נחמדה, אבא סטודנט, אמא מורה, בת ובן. אני זוכרת את אופיר בית אריה, ילד קטן ורזה ויפה. הוא כנראה צמח מאז, כי עכשיו בחלקה הצבאית בקריית שאול, שוכבים זה בצד זה, משה וקס ויקי זמר, וגם אופיר בית אריה, מי שהכרתי כילד קטן ורזה ויפה. מרגש. אנחנו רואים פה את המעגלים שבאמת... שכל כך הרבה משפחות נפגעו באותה מלחמה שהיו לה 2,600 חללים. כן. אנחנו
אני גם ביקשתי ממך לבחור שיר, ואת בחרת בשיר של לאה גולדברג, סליחות. סליחות שעודד לרר הלחין. ואחרי ששומעים את השיר ואת הסיפור, אז גם מבינים את ההקשר של המילים המאוד מאוד מיוחדות, ואנחנו נבקש ממשה להשמיע לנו את השיר סודות בביצוע של יהודית, סליחות, סליחה, בביצוע של יהודית רביץ. זה האות לפינה הדי מוזרה שלנו, שבה אני מבקש מהמרואיין שלי לראיין אותי. אוקיי, אני אשמח. אני רק רוצה להזכיר בסוגריים שאני ראיינתי אותך לעיתון קו למושב, אז עכשיו התהפכו היוצרות ואתה מראיין אותי, אבל באמת מעניין אותי איך הגעת לכתיבה. יש לך המון המון ספרי ילדים, אז השאלה שלי באמת, איך הגעת לזה? הסיפור הוא נורא פשוט. לפני בדיוק 25 שנים, בערב יום כיפור, נולדה הנכדה הבכורה שלי. אחרי חודש, נתנו לי להיות בייביסיטר שלה. סולו, לבד. היא ואני. אני פוצי מוצי וקוצי קוצי ושמוצי מוצי, והיא כלום. שום דבר. ואני מתחיל להסביר לה ולדבר לה, וכמה אני שמח שאני סבא חדש, ידע, בזכותה כמובן, והיא לא עונה לי כלום. ואני מתחיל לחשוב, רגע, אבל אני רוצה להגיד לה כל כך הרבה דברים, ואז כשאני לא אשכח, אז אני ארשום. התחלתי לרשום. התחלתי לכתוב, ופתאום אני רואה שאני כותב בחרוזים ובמשקל. ויצאו שירים. כתבתי 40, 50 שירים, משהו כזה, ואז רעייתי אומרת לי, הצטברו כבר שירים, אולי תוציא את זה בתור ספר. אז אמרתי לה, תשמעי, זה על חשבון הירושה של הילדים, אז מה אכפת לי? בואי נעשה ספר ונוציא אותו. ואכן, זה מה שעשיתי. זה הספר. איזה יופי. סבא אוהב. עם תמונות כמובן, ועם ציורים של הילדים, היו לנו כבר, כשהספר יצא, היו לנו כבר 4 נכדים. אז ברשותך וברשות הצופים, אני אקריא את מה שכתבתי, שמסביר בעצם... מעולה. מה הסיפור שלי? Okay. זה צירוף קצת מוזר, שתי מילים להגיד. האחת עם עבר, לשנייה רק עתיד. מתחברות מעצמן כמו תפוח לדבש, וקורצות זו לזו, הנה סבא חדש. כשהילד נולדה חלוצת נכדיי, מתחילה סבאות והיה לי כדאי. כך מרוב התרגשות מתקשה להסביר את עוצמת התחושות שעולות למחביר. את הדחף הזה לספר ולכתוב, לשתף את כולם בנפלא ובטוב. אז הסבר אולי אין, אך היו לי מילים, לא בשורה לעולם, סתם שירים חרוזים, על דברים שקרו, על יגון ושמחה, ועל מה ששייך לשגרת משפחה. שותפים לי הרבה לאותה הכתיבה, הדמיון, המציאות, והרבה אהבה. אך יותר מכולם, היא אחת ויחידה, סבתא חנה, נכון, והמון לך, תודה, שנתת כך כתף לי לסבא יקש, שתמיד את זמינה, רק צריך לבקש. ותודה לילדיי, בני זוגם וחלות, הנכדים בזכותכם, כבר מותר לגלות, פרו ורבו עד בלי די, לא נפסיק לבקש, כי תמיד בנכדים לא מספיק מה שיש. השירים נכתבו לילד בכלל, אבל הם שייכים גם לנועה וגל, לנדב החמוד בוודאי נועדו, ולשאר הנכדים שעוד טרם נולדו. שוב תודה לכולכם שהייתם איתי ושימשתם מקור השראה לאיתי, לשירת סבאות בגוון של סיבה שיצאה מהלב וכולה אהבה. יוצא מן הכלל. וכתבתי סבא אוהב במילה אחת. כן, יפה מאוד. אז ומי הסבאות שלי והכתיבה כן. שלי, אנחנו נחזור אלייך, כן. ברשותך, ואנחנו נבקש מחברה שלך, הלשנת ונתת לי את הטלפון שלה, ושמה טובה... אורן. אורן. נבו מהבית ואורן מהנישואים. אז אנחנו נשים את האוזניות ונוכל לשמוע את טובה ולשמוע את מה שיש לה להגיד על עדינה. רגע, איפה?
ערב טוב, טובה. בסדר. ערב טוב לכם, איזה ערב, ערב מקסים, מתוק, מתוק, מה עוגיות, עוגיות השוקולד שעדינה... שעדינה עושה. ירשה מאימה. הבנתי. אז רק, טובה, תסבירו לנו, איך הכרת את עדינה? הסיפור הוא מאוד פשוט, היינו ביחד בתנועה, מעולם לא היינו באותה כיתה. אז זה באמת מופלא בעיניי איך החברות מתחילה או קופצת על פני משהו כמו 50 שנה, קצת פחות, ומתחילה לה מחדש. היינו ביחד, עדינה, לערב טוב לך, מותק שלי. ערב טוב. לכבוד הוא לי כמובן. בתיכון היו שתי כיתות, למדנו בקלעי, היו שתי כיתות ספרותיות, י' א' י' ב', ולא היינו באותה כיתה. אז לא למדנו ביחד מעולם. ואיכשהו הדרכים הובילו את שתינו למקומות שונים לגמרי. אני עזבתי את הנחל אחרי אותה חצי שנה של הכשרה. השארת אותה בגרופית לבשל. רגע, אבל בחצי שנה בנחל עוז היינו בחדר אחד. היינו, לי היה חדר משלי. אני מציע שלא נריב על זה עכשיו. בכל זאת עברו כמה שנים. ואני הייתי בכלל בנוי, וכל הבנות עבדו או בחדר האור. הקשרים האלה שנועדו להתפתח לא התרחשו. אוקיי. מי הייתה? מה היא הייתה? זאת אומרת, בסדר, ישנתם או בחדר אחד או בשני חדרים, אבל מי הייתה? לא נוצר הקשר שנוצר בין בנות, נגיד, אם נגדיר את זה כך. לא היה, לא, אני לא זוכרת. אוקיי, חלפו השנים. אני מדחיקה. חלפו השנים. חלפו השנים, חלפו הרבה שנים. ואת נוסעת? אנחנו היינו קצת לחזור לגעת בנקודה של הסוד של עדינה. אנחנו היינו, עדינה נישאה, לא הייתי בחתונה, אבל הייתי בחתונת ה-50 השנה שלהם, בחתונת הזהב. ואנחנו נצאנו לארצות הברית, היינו שם בין 1993 ל-1999, למדתי שם ב-University of Judaism, והתהלכתי שם בספרייה, כי גם למדתי וגם עבדתי, והייתי, לדעתי הייתי בשביל של ספרי ילדים. ואני מסתכלת, אני זוכרת את זה כמו היום, אני מסתכלת שמאלה על אחד המדפים, אני רואה ספר, שכתבה עדינה. זה, אני מתרגשת, את אומרת וואו, אבל אני הוצאתי את הספר מהמדף, הרגשתי שאני חוזרת, זה היה נניח בשנת 95 אולי, 96, זה היה כאילו אני חוזרת לנעורייך. 50 שנה אחורנית, 40 שנה אחורנית, זה היה פשוט מדהים. ברשותך, טובה, השעון מתקתק לנו. כן, כן, כן. אז תחזרי לארץ, בבקשה. ותספרי לנו, את פוגשת את עדינה, ומה היא עושה? והאמת היא שלא ידעתי דבר על עדינה, כי הקשר ניתק משנים רבות מאוד, ואני את עדינה מחבקת אליי בתור חברה, לא בתור דוקטור לספרות, ולא בתור חוקרת ספרות יידיש של ילדים. זה ברור, טובה, כי לחבק ספר כזה זה קצת בעייתי. נכון, הוא כבד, אבל קראתי מאמר בדור לדור על המחקר של עדינה, והיה ממש מרתק, שנוגע בנושא הזה. טוב, אם את יכולה בכמה משפטים לספר לנו על עדינה. מה שאני רוצה לספר על עדינה, אתה אמרת שבחרתם לא לקחת, לא לראיין מישהו משנות הנערות המוקדמות. ואני פשוט כולי התפעמות גם מהסיפורים של עדינה, כי לא ידעתי אותם. אבל עוד יותר מהפעילות של האישה המדהימה הזאת, היפה והקורנת, גם מוכשרת ביותר, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל היא עושה, היא יוצרת... אני יודע, אני יודע, אני יודע שהשעה הזאת לא תספיק לנו לספר את כל מה שהיא עושה. בכל אופן, היא די יצירתית להפליא, ומה שאני מאוד אוהבת בידידות הזאת, שאנחנו נפגשים באופן קבוע, פעמיים בשנה,
בערב ראש הש... בערב, סליחה, ערב יום עצמאות, ואצלנו באחד מימי שישי של חנוכה, ותמיד יש תוכן תרבותי. ועל התוכן התרבותי אחראית עדינה. שזה ברור שלא יהיה רגע משעמם, כי שרים ואוכלים ויש תוכנית תרבותית של עדינה. אוקיי, טובה, אנחנו נצטרך להסתפק בזה. אנחנו מאוד מאוד נדים לך שאני בשידור וסיפרת לעדינה. תודה, תודה. נשיבות וחיבוקים ושנה נפלאה לכולם. ושתהיה לך באמת גמר חתימה. שנה טובה, וניפגש באירוע הבא שאני מארגנת ב-20 באוקטובר. זהו, והארגונים התרבותיים של עדינה. הנה, כבר עשינו, אנחנו הפכנו להיות. הנה, זהו. אנחנו תוכנית שידוכים, הכל בסדר. תודה, טובה, תודה. תודה, תודה. תודה, תודה, שנה טובה לכולם. שנה טובה. יש עוד חברה טובה שלך, שקוראים לה גילה לנדאו. כן. והיא שלחה לי את הדברים שרצה להגיד עלייך, ואמרתי לה שזה בשביל תוכנית שלמה. זאת אומרת, את כל הדברים היא כתבה, כן? וברשותה אני אקריא תמצית ממה שהיא כתבה לי. בכמה מילים. במשק בראל שבמושב ניר ישראל, מפיקים שמן זית מעולה ומשפחה לתפארת. עדינה רשמה, כשמה כן היא, אישה רגישה ונדיבה מאוד. מונעת בכוח הרוח, אך רגליה הנטועות בדמת ארץ ישראל ובמורשת היהודית. יוצרת ובונה גשרים בין אתמול למחר, אני ובעלי אוהבים אותה מאוד. רואים שאני מסמיקה? לא. לא, אבל אני יכול להעיד בעניין הזה. אז תודה לגילה לנדאו, ואולי עוד לפני שאנחנו נגיע למוטו, אני רוצה לשאול אותך שאלה על פרויקט מאוד מיוחד שעשית, ונצא לעשות אותו כמובן בקצרה. והפרויקט הזה הוא תרגום של הספר אליסה בארץ הפלאות ליידיש. מאנגלית ליידיש, התרגום הראשון ביידיש בעולם הוא שלי. הוסמך סטעיד. כן, אני פשוט יום אחד קיבלתי מייל מ... כן, זה הספר. רואים אותו? כן. קיבלתי מייל מאיזה פרופסור באמריקה שלא הכרתי, והוא הציע לי לתרגם את זה. ואני עוד לא דיברתי על בעלי, משה צ'יקו, שהוא גם יודע יידיש מהבית, הוא דיבר עם הוריו. הוא הציע לי לתרגם, ואני אמרתי, מה אני אקח על עצמי מפעל כזה? אבל צ'יקו אמר, בואי, נעשה את זה, ואני אעזור לך. ישבנו, והוא באמת עזר לי, תרגמתי את הספר, והוצאתי אותו באמת במהדורה ראשונה בירושלים, ב-2012. ב-2015 הוזמנתי אותו פרופסור שביקש ממני את התרגום. היה כנס בינלאומי, של מתרגמי אליס בארץ הפלאות בניו יורק. פשוט תרגמו אותו להמוני שפות, ובכל שפה יש כמה. במאמר שכתבת, 165 שפות. נכון, 165 שפות, זהו, אתה זוכר? ו... לא, מספר כזה אי אפשר לשכוח. כן. אז הייתי בניו יורק בכנס הזה, ושם פגשתי מול, שהוא אז היה אמריקאי, אבל עכשיו הוא גר באירלנד, מיכאל אברסון, שהוא מוציא לאור את כל תרגומי אליס בשפות שונות. ואז הוא אמר לי, בואי אני אציא לך את הספר שלך לאור. יפה, עכשיו אני אשאל אותך, אני יודע שהסיפור הוא ארוך, אנחנו חייבים לקצר. כן. את הספר לא רק שתרגמת, גם גיירת אותו. אז זהו, לא איירתי, אלא... גיירת בגימל. גיירתי, נכון. כן. בלי ברית מילה, אבל עשית דברים אחרים. אז מה שעשיתי, מאוד קשה לתרגם את אליס, כי לואיס קרול היה אלוף בניבים ובמשחקי מילים, וזה מאוד מאוד קשה. ולכן מה שעשיתי, וגם עוד מה שעשיתי, רציתי שזה ידבר אל קהל חובבי היידיש. זה לא רק דוברי יידיש, אלא גם בנים שלהם כמוני וכולי. אז הכנסתי שמה אלמנטים שאופייניים לקהילה היהודית במזרח אירופה. למשל, היה כתוב שמה שמבחינת, כשדיברו על מאכלים, אמרו שהקמומיל מר. אז אני כמובן לא השתמשתי במילה קמומיל, אלא במרור. היה שם שיש שם סיפור על שלוש אחיות שיושבות באיזושהי בריכה של דבשה, טרייס, ואני הפכתי את זה לבור שומן,
כי אנחנו יודעים מה זה בור שומן, ואגב, נהוג היה להגיד על מישהי שהתחתנה עם אדם עשיר, שהיא התחתנה עם בור שומן. אז קישרתי את כל הדברים האלה בספר. גם הניבים, חיפשתי ניבים מקבילים. למשל, אם היה שם כמו חזיר שעף על הגג, אז לנו יש כמו פרה. כן, יש שם גם איור עם חזיר. אז זהו. השתמשתי, קודם כל אני רוצה להגיד שהשתמשתי בכל האיורים המקוריים של ג'ון טניאל, כי זה 150 שנה לצאת הספר, אז כבר לא צריך לזכויות, אבל היה שם איור אחד עם חזיר, וגם הסיפור שאליס מוצאת גור חזירים. ומה הפכת אותו? אז אני הפכתי את זה לשואל. יפה, וגם הייתה שם איזה פשטידת קסמים כזאת, שמה הפכת אותה? במקום פאי אנגלי, הפכתי את זה לקיגל. או קוגל, כמו שאומרים. אז אני רק רוצה לומר לך, עדינה, כי אנחנו חייבים עוד מעט לסיים, שאני הראיתי את הספר הזה לכמה מחבריי וידידיי, וכל הידישאים יצאו מאחורים. ופתאום כולם רוצים לקרוא את הספר, אז אנחנו נדאג ונראה איך אנחנו עושים את זה בהמשך, אבל זה באמת מבצע מדהים. משפט אחד מזה, את יכולה לקרוא לנו? אחד, בלבד. אוקיי, הפתיחה. אליס איז גבורן זר מיד פון זיצן נבן איר שווסטר אופן טייכברג ונהום גורנית ווסטוטון. אליס הייתה מאוד עייפה לשבת על יד אחותה שקרא ספר על גדת הנהר. אין מול עודר צווי מול הוד זיהריים גקוקט אין דם בוך was die Schwester hat gelernt, aber es hat nicht gehabt, kein Bilder und kein Schmuessen. מדי פעם היא הציצה בספר, אבל זה לא היה מעניין, כי לא היו שם לא תמונות ולא שיחות. אוקיי, עדינה, אנחנו, מה שמאפיין אותך זה הרב-גוניות. כן. אני יודע שאת עוסקת במלאכת יד, ואת רוקמת, ואת מנהלת משפחה לתפארת, והיית יושב ראש אגודת סומליון, שזה אגודת סומליון. סומליון, רק שנייה נגיד, אין לנו שנייה, עדינה. סופרים ומשוררים לילדים ולנוער, עשינו טיולים וימי עיון, כן. לא קל לראיין אותך, כן? אני מבין שאת רוצה להכניס את הדברים, אבל אנחנו רוצים להגיע לסיום, ולמוטו שלך, או מה בעצם המוטו שלך? המוטו שלי הוא ממש כל יום להודות לאל על מה שיש לי. על זה שאני עומדת על הרגליים, על הבעל האהוב שלי הנפלא, שגם הביא אותי למושב, בזכותו אנחנו במושב, והוא גם מפרגן לאורך כל הדרך, אם זה בהוצאת ספרים, ואם זה עכשיו בכתבות בקו למושב וכו'. וכמובן לילדים שלי שגדלו באמת עם ערכים, אנשים טובים, וכולם עם נתינה. אין לי פה זמן להסביר מה כל אחד נותן לחברה, והם גידלו משפחות לתפארת עם 10 הנכדים שלנו שיהיו בריאים. אז, ועוד דבר מאוד מאוד חשוב, טובה וגילה, אני חושבת שבגילנו החברים הם אלמנט מאוד מאוד חשוב. המפגשים עם החברים ממש תורמים לנו לבריאות הגופנית והנפשית שלנו. ממש ממליצה להרבות בחברים ובמפגשים. עדינה, אני לא שאני מרגיש טעם של החמצה, אבל באמת הקמצוץ שהעלינו פה בתוכנית רק מעיד על הגדול, על החלק הגדול. אני מלא התפעלות מהעשייה שלך ומהנחישות שלך. ומצד שני, לא ויתרת גם על הדברים שקשורים ביום יום, או כמו שאמרתי, אנשים שמפרגנים לאנשים שמפרגנים. כן. אז תודה רבה לך. תודה לך על היוזמה, לראיין תודה אותי. תודה למשה על שהעביר לנו את השידור. באמת מחמיא לי מאוד, ותודה. תודה למשה, תודה לדגנית. תודה לכם הצופים שגיליתם סבלנות יוצאת דופן והקשבתם לנו ברוב קשב, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה ברדיו החברתי הראשון. שיהיה לכולכם גמר חתימה טובה. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון, ועכשיו סודותיי בשירים בהגשת דודי קלפרין, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והאזנה באתר, בפייסבוק וביישומון.